תקרבו, תקרבו, יופי. עכשיו, רגע, אני מסתירה עם הראש הגדול שלי. או, מעולה. עכשיו תגידו ביחד איתי, ולוג מסיום 3. מוכנים? כן. 3, 4, ו... ולוג מסיום 3! מעולה. הבאת לי מלא כסף? לא. מיכל מצוב התחילה את ולוגמס 2022 ואנחנו נהיה בפתיח שלו. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. אז בנות, איכן אנחנו? אנחנו ברמת הנדיב, עדיף שאני לא אדבר עם קול שלי. נויה צרודה, אז היא נשמעת קצת כמו קרפדה ש... בלעת צפרדע. חזק. אבל באופן כללי יש לה קול יפה, שלא תחשבו. זמרת. סיפרתי לך שהרבה מהצופים שלי הגיבו לי שאת היית מורה מחליפה בבית ספר שלהם. נכון. כן. אמרתי וגם ראיתי. אז הנה המורה שלכם. תבואו לטיק טוק. כן, יש לה טיק טוק עכשיו, ראיתם? מורה מגניבה. שימו כאב למורה המחליפה שלכם, זה ישתלם לכם. רגע, איפה זה? בזיכרון יעקב? אנחנו בזיכרון יעקב. כן. מהמם, אנחנו מטיילות, יש כאן מקום של פרחים, צמחייה, מאוד מאוד יפה. ואסור לדרוך על הדשא. נכון. לא, אני לא דורכת, רואים? תבואו לטייל עם המשפחה, האמת שיש כאן מלא משפחות, ו... וואי, איך אנחנו עומדים כזה בדום. אנחנו המשפחה היחידה שלא באמת משפחה. כולם כזה באו עם הילדים וזה, ואנחנו כזה... אנחנו ילדות בעצמם, סתם. מה זה העץ הזה? עץ המשאלות? המדריכה בר, מה זה? אז ככה. שנת השמיטה קוראת לנו להשתמש במשאבי הטבע בתבונה ובאחריות כדי שלא... אבל מה זה העץ הזה? במקום לשתול עצים השנה, אנו נאכל... אני לא יודעת, זה חתוך, אני לא יודעת... את לא יודעת? זה נראה שאנשים מאכלים כאן דברים טובים. כן, נראה לי זה עץ המשאלות. נכון זה נראה כמו בסרטים. ממש. אני רואה בחול. כן, חול. אפשר לעשות כאן מלא תמונות יפות, אבל לא באתי במוד של להצטלם יפה היום. ליטרלי זרקתי על עצמי את המרץ שלי, אל תשכחו לחייך. קישור בתיבת מידע למטה למי שרוצה לרכוש. עגבניות אפילו. עגבניות? סתם. אומייגאד. לא, זה רעיל, לא לאכול את זה. אני לובשת מכנסי פיג'אמה. הם שמעו את זה עכשיו בקול רם. ליטרלי ישנתי עם זה. אני אשים את זה בכביסה כשאני אגיע הביתה. לא היה לי כוח להתלבש יפה. תראו, כולן הפציצו ממש יפה. אמרתי, בונה, איזה קור היום, אני יוצאת מהבית, חם. אני אומרת, חבל שלא התלבשתי יפה. כן, לא ברור, איזה גביר. איך אורטל אומרת? סתם, סתם חם. סתם חם, סתם. עכשיו? כן, וואי, מה זה הקיץ הזה? אימאלה, כל מקום כאן יפה, אנחנו בגן עדן. לא, זה גן הנדיב, לא גן עדן. וואו, תראו את זה, זה מושלם. טן טן טרן. יואו, רומנטי. step 1 Wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
הגענו לגן הריחות. מה נריח כאן? באמת יש כאן ריח. ריח חזק. כן, הם לא חרצתו, זה באמת גן מלא בריחות של תבלינים. מאחורינו זה רוזמרין. את רוצה להריח? רוזמרין? אני אקח הביתה, סתם. מרווה. יש כאן מרווה רפואית. אסור לקטוף. לא, לא, מותר לקטוף פה. מותר לקטוף? כן, פה אפשר. לא נכון. לא, את יודעת, לא ענפים עכשיו, עלה. עלה קטנצ'יק. טוב, אני פשוט אדחוף את הראש. וואי, זה ריח חזק. מדהים, ריח טוב, בא לי בוסם של זה. רב זקן לימוני. איפה הלימונים? איפה הזקן? איפה הזקן? הזובית מצויה. זאתר. בא לי להריח. וואו. זאתר. אומייגאד, זה זאתר באמת? איזה מגניב. בדיוק נגמר לי הזאתר בבית, סתם. לא, בדיוק נגמר לך הזובית בבית. הזובית, בדיוק. אני לא יודעת למה אני כל כך מתלהבת מזה. הדס מצוי. איך אני אוהבת שמוסיפים את המילה מצוי לכל דבר? מיכל מצויה. אורטל, מה יש לנו כאן? יש לנו טולבגיה חכלילית או חכלילית? אין לי מושג, אבל זה חריף, אז לא לגעת. חח. הופה, יש לנו כאן ננה. מישהי רצתה תה? כן. ננה? זה הננה משובלת. ננה משובלת יש לציין. עכשיו בר תכין לנו תה. תראה באיזה אני חמודים קטנים. כן, קטנטנים, חמודים, חמדמדים. את מכינה תה? וואו, איזה דרך של ננה. וואי, זה כאילו עכשיו יש לי תה באף. וואי. ממש. עכשיו בא לי תה עם ננה. יו, איך בא לי. לא אכלנו ארוחת צהריים. הם רמז עובה מאוד. בנות. יש כאן בזיליקום. אני אומרת, בוא נכין פסטה פטה. נשים ככה מעל בזיליקום. תריכי. היא מלא. זה בול. כאילו, זה מן הסתם, זה בזיליקום. עוד פסטו עכשיו, כאילו. ממש. אפשר לעשות מזה פסטו. אורטל, תריכי. לא, פסטו, אמא לא משמע. אני אוהבת פסטו. לא כולם אוהבים פסטו. למה? הפסטו זה טעים. האם אתם אוהבים פסטו? כן, אני אוהבת פסטו. אם כן, תגיבו לב ירוק. אם לא, תגיבו לב צהוב. אורגנו, אני גם אוהבת. סנטולינה. סנטולינה. קיצר, לכל אורך השביל הזה יש מלא מלא תבלינים. יש כאן מזרקה קטנה. תראו כמה דגים, אימאלה. וואי, איזה דג ענק, תראו אותו. אומייגאד. וואי, הם כאלה יפים. יואו, זה נראה כמו לוויתן. גן עדן לדגים. פגשתי כאן כמה חברים, היי! איזה חמודים, מנומסים! אנחנו במדרחוב, ובאתם לאכול? כן, אני סופר רעבה, באתי לאכול. אליאנה, תודה! מה קורה מתוקה? איזה מתוקים! יואו! משחקים להם. אנחנו יושבים כאן באיזה מקום במדרחוב, אוכלים. אני הזמנתי צ'יפס, רטבים, ויש כאן אסדו מפורק. אני מקווה שזה לא חריף הירוק הזה. מוקבנג! וואו, אני כל כך רעבה. איך אני אדפוק בזה ביס? זה ענק. זה יותר גדול ממך. באמת, זה הרבה יותר גדול מהראש שלי. סיימנו לאכול, סבתם, איך אומרים בצבא? אכלתם, סבתם, נהנתם? כן. איפה היית לעבוד? איפה הכן המפקדת? כן, שאני אותך. אכלתם, סבתם, נהנתם? כן. כן המפקדת. אני רוצה לשמוע כן המפקדת. אני שונאת את הרעש הזה, וואו. אני שונאת את כולם. כשעושים בום בום, מחרפן אותי. מי המפקדת שלכם? לא מיכל, לא מיכל. תראו את נויה, מצילה אותי, הביאה חוץ דנטלי, תודה רבה. למה תקוע לי משהו בשיניים? וואי, איזה גאוני זה, אני צריכה לשים כזה בתיק. ותראו איזה תיק יפה. מאיפה התיק? משיין. משיין, לא שיין. זה יותר קשה, אבל לראות את זה. אוי, קקה. אפשר עוד. בוא נטוב הדבר הזה. מאיפה קנית את זה? אני לא סופרת את זה. אלי אקספרס. אני בקורן קורן. אגר סופר. יש, זה יצא. שיניים נקיות. רמי בדוק תתלהב מהכיל הזה, מוכנה?
וואי, מושלם. זה נדיר. נכון. תראו, תראו זה יפה. יואו, גם זה, זה מרבל כזה. יואו, זה מזכיר לי את הקיר של אור שפיץ בבית קפה שלה. אני לא רעבה יותר. השעה עכשיו 4:57, ותראו, כבר מחשיך מוקדם בשעה הזאת. ואיזה יפה, איזה רומנטי כזה. פגשתי פה כמה חברים, היי, חברים, תגידו היי. אתם עדיין צופים בוולוגים? כן. כן? אתם רואים וולוגמס? כן. איזה כיף. אתם רואות את הוולוגמס? ברור. ברור. וכמה זמן אתם צופות? אני כבר בגיל 5 שנים ברצף. היא צפתה בוולוג של הסליימים שהרבבתי הכל ביחד. נכון. עדיין, עד היום. אני עד עד נכון. קרטון מושלם, באמת. כמה עמד שהיית? הייתי בת 9-8. ועכשיו היא בת 13. 13 וחצי. כן, ברור. את היית הדמות שככה גדלתי עליי. אה, איזה כיף. אני מרגישה זקנה, כי תמיד אומרים לי גדלתי עליי. זה וואו, וכמה אני. What time is it? מה השעה? בחוץ זה נראה כאילו אחת בלילה. השעה רק 6, חברים, שלא תטעו. סיימנו את הטיול שלנו, אנחנו בדרך הביתה. אם אתם רוצים לראות את הבנות בעוד ולוגים איתי, אז תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה. סרטון! יפה! אם אתם רוצים ככה לעזור לי שיוטיוב יקדם לי את הוולוגים, אז תפרגנו ב... לייק לסרטון. יפה! אם הגעתם עד לכאן, תגיבו... במבה. יש לך חשק לבמבה? אתה יודע, דבר ראשון שאני נחוש. אני עם העיניים על הכביש ואני חושבת על במבה, מה זה אומר? ממש. הדבר הראשון שעולה לכן לראש, לי עולה קישו. חציל. לישון. לישון? וואי, האמת שכן, אני מה זה עייפה. בגלל הוולוגמס אני בקושי ישנה, כאילו, נראה לי ישנתי הלילה איזה 5 שעות, לילה קודם שעתיים. כיף! מה לא עושים בשביל הוולוגמס? מי זאת פה שלא התקלחה לבוקר, התקלחה במקום זה בלילה, ועכשיו היא רעננה. אני איך מלא שערות. תדמינו כאילו לא ראיתם את זה. אנחנו יותר מדי פתוחים בערוץ הזה. סורי שהייתם צריכים לראות את זה. היה לי מה זה כיף עם הבנות, אני חולה עליהן. ועכשיו נפל לי הסימון שבגלל שזה וולוגמס, אז אתם הולכים לראות אותן מלא. כי הן גרות ממש לידי, והן הפכו באמת להיות החברות הכי קרובות שלי. אני שרופה עליהן ברמות, באמת אני סומכת עליהן, ומרגישה שהן כמו אחיות בשבילי. ובדרך כלל בוולוג הרגילים, לא הוולוגמס, לא ממש צילמתי אותן, כי אני פוגשת אותן הרבה, וגם כי אני אוהבת לשמור הרבה לעצמי. נגיד אני פוגשת חברים מהמרכז, אז אני לא תמיד מצלמת אותם. אמרתי לכם, אני לא מצלמת את כל, כאילו אני מצלמת את החיים שלי, פשוט לא הכל. או אפילו אין לו נראה לי רגילות לזה שאני מצלמת את המפגשים שלנו לוולוג ביוטיוב. אז אני תמיד כזה שואלת אותן, זה בסדר? יש כאן מישהי שמתנגדת והן תמיד זורמות. אני אוהבת את זה שאין להן אינטרסים. הן באמת באות להיות חברות שלי, ואני באה להיות חברה שלהן, מכוונות טהורות. וזה מה זה לא מובן מאליו, במיוחד שכאילו, הן גם חלק מהתעשייה. מבחינתי זאת חברות אמת. חברות שהיא באמת באה מכוונות טובות. הרבה רגעים רציתי כזה לשמור לעצמנו, וזה האתגר בוולוגמס, שצריך להיזכר, רגע, כל יום וולוג, צריך תוכן. אבל הקטע שלא תמיד בא לי שהכל יהיה מתועד. יש רגעים כאלה, כן, הם מצחיקים, ויכולתי לצלם אותם, אבל רציתי לשמור את זה לנו, לחבו שלנו. אגב, החבורה שלנו, נראה לי החודש חוגגת שנה של חברות. וואי, איך השר שלי ערך? היא מלא? יו, מה זה? אתם זוכרים שהיה לי קרה? גרל, אומייגאד. תקשיבו, תתרמו את השיער. לא רק שתעשו מעשה טוב ומישהו אחר יזכה בשיער שלכם שבאמת צריך אותו, גם ככה השיער שלכם יצמח הרבה יותר מהר. תגידו לי שאני לא היחידה שעושה את זה. אני לא זורקת את הגלילה נייר טואלט לפח. אתם יכולים לעשות עם זה DIY. פעם כשהייתי ילדה הייתי עושה כל מיני דברים מגניבים עם זה. קבלו טריק. אתם לוקחים, אופה. מוחצים, אופה, עוד אחד, מוחצים, וככה לוקחים את כל הגלילים שיש, וככה ביחד, עשיתי מכאן סנדוויץ', מקפלים הכל ביחד, כמו בוריטו, והגליל האחרון, אתם פשוט
מכניסים לבפנים את הכל, ואתם שמים את זה במחזור. אתם מחזרו. אני אומרת לכם, אני רואה מלא יוצרי תוכן עושים קמפיינים למחזור. אני היחידה שלא עושה קמפיין למחזור, ואני באמת אומרת לכם, נראה לי במיליון ואחת ולוגים, תמחזרו. לא משלמים לי על זה, אני באמת מאמינה שצריך למחזר. יום יבוא ואני אעשה קמפיין למחזור, אני אומרת לכם. מניפסטיישן. אבל כרגע הם כנראה לא רוצים אותי, כי אני במלא אומרת את זה בחינם, אז למה זה שווה להם? סתם, לא, אני צוחקת. וגם ניקיטה ממחזר. אני ממש שמחה שהוא למד ממני, כאילו, לא מובן מאליו. הצלחתי להרגיל אותו למשהו טוב. הפח של המחזור כבר מלא לגמרי. צריך מחר ללכת למחזור. אוקיי, פינת הוולוגמס. מלא מכם צדקתם. וואו, תקשיבו. אני פשוט בחרתי אקראי, ויש לנו מישהי שצדקה. מאי דהן, התשובה הייתה אש. כנראה שאני צריכה להעלות את הרמה, זה היה ממש קל. אני חשבתי שזה יהיה קשה. אז החידה הבאה הולכת להיות באמת קשה. החידה היא כזאת, בוא נראה מי יענה נכון. אני אף פעם לא יכול לחזור למטה ולרדת, אבל אני כן עולה. אתה לא יודע? לא. וזה כיף! חידה קשה! התשובה היא... למה סיפרת להם? אני אצנזר. הם לא יראו שאמרתי את התשובה. סוף סוף ניקיטה לא בעבודה. ניקיטה היה היום ביום חופש, ואני כמו מטומטמת, דווקא עד שהוא בחופש, אני יוצאת מהבית. אבל זה בדיוק הקטע, שתמיד שאני בבית, הוא בעבודה. כשהוא בבית, אני בעבודה. נהנית בבית? כן. מה עשית? ראיתי סדרה, שיחקתי. יפה, כל הכבוד. מקסים. ניקיטה. לא צריך להירשם, אמרתי כבר. אז מקווים שנהנתם מהוולוג, ושיהיה לכם יום נפלא, וולוג משמח. או יותר נכון. אל תשכחו לחייך. בדיוק, ביוש.